שיעור פרשה כפשוטה, פרשת ראה. אנחנו באמצע ספר דברים, משה רבנו באמצע הנאום שלו וההתמקדות שלו במצוות מסוימות ובעניינים מסוימים. אם אפשר לציין את ההתמקדות של הפרשה שלנו באופן ספציפי, יש פה הרבה עניינים, אבל אפשר למצוא איזה מכנה משותף שהוא ההתמרכזות של המקום אשר יבחר השם. זה חוזר על עצמו הרבה פעמים בפרשה, להביא את הקורבנות למקום אשר יבחר השם, ולהביא את המעשרות ואת התרומות, להתרכז סביב, כשנכנסים לארץ ישראל, בניגוד למדבר, שהיה משכן והוא נדד ממקום למקום וכולי, בארץ ישראל צריך להתמקד במקום מסוים, במקום אחד, קבוע, והרבה מצוות שמוזכרות כאן הן קשורות בצורה כזאת או אחרת למקום אשר יבחר השם. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. כן, זה מעמד הברכה והקללה שיהיה בהר גריזים והר עיבל. זה נכתב בהמשך בצורה מפורטת, אבל כאן זה מוזכר ככה בקצרה. ראה אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו אל מצוות אדוני אלוהיכם, אשר אנוכי מצווה אתכם היום. הברכה תבוא אם תשמעו אל מצוות השם, נכון? זה הפשט. את הברכה אשר תשמעו, והקללה אם לא תשמעו. מעניין שאין פה סימטריה, אם אתם שמים לב. כתוב את הברכה אשר תשמעו, והקללה לא כתוב, והקללה אשר לא תשמעו, נכון? כתוב והקללה אם לא תשמעו. אז בברכה כתוב אשר תשמעו, ובקללה כתוב אם לא תשמעו. היה אפשר לכתוב את הברכה אם תשמעו, והקללה אם לא תשמעו. או לחילופין לכתוב את הברכה אשר תשמעו, והקללה אשר לא תשמעו, נכון? אז מסבירים פה הפרשנים שהמילה אשר רומזת להם, כלומר, יש בחירה חופשית. אתה יכול ללכת לכיוון של ברכה וללכת לכיוון של כללה. אבל הקדוש ברוך הוא רומז לך פה איזה דרך היא הנכונה. כן? ברור שיש בחירה חופשית, אבל את הברכה אשר תשמעו, על זה אני ממליץ לך ללכת. וזה מה שרש"י אומר כאן, את הברכה על מנת אשר תשמעו. אשר זה אשרי. כן? אנחנו מכוונים לשם. וכבר אמרתי פעם, ככה נגיד את זה על דרך הדרש, בתחילת הפרשה שיהיה ככה איזה עניין. אז את הברכה אשר תשמעו, אמרנו שהפשטו את הברכה, אשר תשמעו זה, אם תשמעו, תהיה לכם ברכה. ואם לא תשמעו חלילה, תהיה לכם כללה. אז אמרתי בדרך דרש, או אפילו בדרך פשט אפשר להגיד, את הברכה אשר תשמעו, לא אם תקיימו את הברכה, אם תשמעו, אז יהיה לכם ברכה, כמו איזה פרס. אלא עצם זה שאתם תשמעו בדבר השם, זה עצמו הברכה. את הברכה אשר תשמעו. מה זה הברכה? לא אם תשמעו. את הברכה אשר תשמעו. כשאתה שומע בדבר השם, זאת הברכה. וחלילה, כשאתה לא שומע בדבר השם, לא יהיה לך עונש. זה עצמו העונש. טוב, נמשיך. והכללה, אם לא תשמעו למצוות אדוני אלוהיכם, וסרתם מן הדרך שאנוכי מצווה אתכם, היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. זאת אומרת, לעבוד עבודה זרה זה לסור מן הדרך. על זה חזר אומרים שכל מי שעובד את עבודת כוכבים, הרי הוא שר מכל הדרך שנצטוו בישראל. ככה רש"י מביא כאן. והיה כביכה אדוני אלוהיך. טוב, האמת זה ממש פשט, נכון? מי שעובד עבודה זרה, הוא שר מהדרך לגמרי. זה הבסיס לכל התורה, זה להאמין בריבונו של עולם. לכן הדיברות הראשונות זה אמונה בהשם ואיסור עבודה זרה, נכון? אנוכי ולא יהיה לך. והיה כביכה אדוני אלוהיך לארץ אשר אתה ושמה לרשתה. ונתתה את הברכה, הנה זה הקשר לספר דברים, הכל זה הכנה לכניסה לארץ. אז מעמד הברכה והכלל היו בארץ. והיה כי ויחד נלך לארץ אשר אתה ושם לרשתה, ונתתה את הברכה על הר גריזים, ואת הכללה על הר עיבל. הפשט תזכיר את הברכות לכיוון הר גריזים, ואת הכללות לכיוון הר עיבל. רש"י אומר פה, ונתתה את הברכה, את המברכים, תיתן על הר גריזים, כאילו, נכון, חצי מהשבטים היו להר גריזים, חצי על הר עיבל, בירכו לכיוון הר גריזים, אמרו את הכללות לכיוון הר עיבל. הר הברכה והכללה. וככה גם התרגום אומר, ותיתן ית מברכיה על טורא דגריזין וית מלטטיה, כן? את המברכים על הר גריזין ואת זה של הכללה על הר עיבל. הלא אימה בעבר הירדן. אבל בפשט מה אפשר להגיד? זה לא המברכים, אלא את הברכות תקריא לכיוון הר גריזין ואת הכללה לא תקריא לכיוון הר עיבל. עכשיו, איפה זה הר גריזין והר עיבל? הלא אימה בעבר הירדן. הם נמצאים בצד המזרחי של ירדן, זה הר גריזים והר עיבל, זה בעבר ירדן, בעבר ירדן המערבי. אחרי דרך מבוא השמש, בארץ הכנעני יושב בערבה, מול הגלגל, אצל אלינו מורה, כמה ציוני דרך, הם לא מכירים את זה. אז צריכים לתת להם הרבה הרבה ציוני דרך. זה לא מקומות שונים, זה הרבה שמות למקום אחד. כמו שאני מזכיר לכם בתחילת ספר דברים, שהפשטנים אמרו שם,
רש"י אומר שהוא מזכיר את הכל שם, הוא רומז לעבירות, נכון? למקומות שהם עשו עבירות. במדבר, בערבה, מול סוף, בין פרן ובין תופל. אבל הפשטנים שם אומרים שזה אותו מקום. רק נותנים לאותו מקום הרבה ציוני שמות. אז גם כאן אותו דבר. אחרי דרך מבוא השמש, בארץ הכנעני, היושב בערבה, יש גם כנעני שיושב בער. נכון? והכנעני יושב בער, מחר פנו סעו לכם. ויש כנעני שיושב בעמק, הכנענים היו מפוזרים בכל ארץ ישראל. אז זה הכנעני יושב בערבה, מול הגלגל, אצלנו מורה. דרך אגב, לגבי הגלגל, מתי קראו לגלגל גלגל? בפשט ביהושע. יהושע שעושה שם את גבעת ההרעלות, אומר, היום גלותי את חרפת מצרים עליכם, שהוא עושה ברית מילה. אז האבן עזרא אומר, שאו שנתנו אז משמעות למקום הזה, קראו לו כבר גלגל לפני זה, אבל הוא ככה מצא לו עוד סמך למקרה שקרה, או שזה על דרך הנבואה באמת. כבר קראו לזה גלגל על דרך מה שיהיה שם. אצל אלוני מורה, אז אנחנו יודעים איפה זה, נכון? הגריזים והרבל, שכם באמצע, וזה נקרא, אם תסתכלו פעם על מפה טופוגרפית, זה דבר מעניין מאוד מאוד מאוד. אברהם אבינו נכנס משם, יעקב אבינו כשהוא חוזר לארץ נכנס לשם ומגיע לשכם. ועם ישראל כשהוא נכנס לארץ הוא נכנס משם, נכון? ונכנס מריחו, אבל הדרך הזאת הייתה, זה פשוט אם תסתכלו על מפה, תראו שיש שם מעבר טבעי. מי שנוסע בדרך, מה שנקרא היום, דרך אלון, יכול לראות את זה. יש פשוט מעבר טבעי בין הערים שעובר מירדן לישראל וחוצה את הערים גם בירדן וגם פה בעבר ירדן המערבי. זה מה שנקרא נחל תרצה. מי שעומד למעלה באלון מורה על הר כביר ומסתכל למטה, אתה רואה את הנפילה הגדולה. והוואדי הזה הענק שיש שם הוא מעבר טבעי מעבר ירדן המזרחי לעבר ירדן המערבי. כי אתם עוברים את הירדן, כי אמרנו הרבה פעמים שיש לו הרבה משמעויות למילה כי. אנחנו משתמשים בעיקר במילה של סיבה, נכון? אני אוהב אותך כי אתה הבן שלי. אבל פה המילה כי זה לא סיבה. כי אתם עוברים את הירדן, כשתעברו את הירדן, כי אתם עוברים את הירדן לבוא לרשת את הארץ, אשר נא לכם ותן לכם, וירשתם אותה וישבתם בה. ושמרתם לעשות כל החוקים ואת המשפטים, אשר אנוכי נותן לפניכם היום. למה אני עושה לכם את מעמד הברכה והכללה? האמת שאפשר להגיד פה שהכי הזה, למרות שהפשטנים אומרים כמו שאמרתי, כי זה קשה. אבל אפשר להגיד פה שזה סיבה. למה אני עושה לכם את מעמד הברכה והכללה? כי אתם עוברים את הירדן לבוא לשתה הארץ. וירשתם אותה וישבתם בה, ושמרתם לעשות כל החוקים ומשפטים, אשר אנוכי נותן לפניכם היום. אתם רוצים לגור בארץ, אתם רוצים לזכות בארץ, בזכות מה זוכים לארץ ישראל? בזכות שמקיימים את התורה, לכן אני נותן לכם את הברכה והכללה. אלה החוקים והמשפטים אשר תשמרו לעשות בארץ אשר נתן אדוני אלוהי אבותיך לך. אמרנו הרבה פעמים שמוזכר בספר דברים שהמצוות הן בארץ. נכון? רש"י אמר, הציבי לך ציונים, שבחוץ לארץ זה רק ציונים כאלה. הרמב"ן אומר את זה כמה פעמים. אלה החוקים והמשפטים שתשמרו לעשות בארץ אשר נתן אדוני אלוהי אבותיך לך לרשתה כל יום אשר תרחם על אדמה. הבית תעבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים. עכשיו זה ענייני עבודה זרה. הבית תעבדון, אסור לנו לעבוד עבודה זרה, אסור לנו להתחבר לגויים פה בארץ, או להתחתן בהם, למדנו את זה בפרשות הקודמות, פרשת עקב, ועוד. אז עכשיו אומרים איך, לא רק שלא צריך להתחבר אליהם, צריך להשמיד את זה כדי שלא נתחבר אליהם. הבית תעבדון את כל המקומות אשר עבדו שם הגויים, אשר אתם רשום אותם את אלוהיהם. את מה תעבדון? את אלוהיהם. אלוהיהם שנמצאים על הערים הרמים ועל הגבעות, ותחת כל עץ רענן. זה לא הערים, זה כל מיני פסלים ומזבחות וכאלה שנמצאים על הערים. וניתצתם את מזבחותם, מזבח זה הרבה אבנים, ושיברתם את מצבותם, זה אבן אחת, ואשריהם, זה אילן שעובדים אותו, עבודה זרה, ואשריהם תשרפון באש, כן? את המזבחות ואת המצבות אי אפשר לשרוף, אבן אי אפשר לשרוף אותה, לכן מנצצים אותה, נכון? שוברים אותה. אבל אילן אפשר לשרוף אותו. ואשריהם תשרפון באש ופסילי אלוהם תגדעון, כן, תקצצו את זה, אומר התרגום פה, תקוצצון, ויבדתם את שמה מן המקום ההוא. הפשט, על ידי זה שתשבור את המזבחות ואת המצבות ואת האשרות ואת כל זה, ככה תאבד את שמה. לא יהיה יותר זכר, נכון? לא, כשבאים אליהם לעבוד עבודה זרה, ככה מזכירים אותם וכו'. ככה אתה תאבד אותם, לא יזכירו אותם. אבל חזל למדו מפה, עוד מצווה, לאבד את שמם זה לקרות להם שם גנאי. אם יש איזה שם של עבודה זרה, צריך להפוך את זה לאיזה מילה מצחיקה. יש עבודה זרה שנקראת אין קול, לקרוא לה אין קוץ. בסדר? לעשות מזה צחוק. לא תעשון כן לאדוני אלוהיכם. מה? מה זה לא תעשון כן? אז הפשט,
הגויים, איפה היה להם את המזבחות ומצבות ואשרות? בעל כל הר ותחת כל עץ רענן, מפוזרים, נכון? אתם אל תעשו מפוזר. עבודת השם שלנו זה מקום אחד, שמע ישראל השם אלוקינו השם אחד. עובדי עבודה זרה היו להם מלא אלוהים. אלוהי השמש והרוח והגשם ולא יודע מה. אבל אתם לא תעשו מכן אדוני אלוהיכם מלא מקומות. כי מן המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם מכל שבטיכם נשאו את שמו שם. לשכנות תדרשו ובאת שמה, אתם תקימו בית מקדש במקום אחד. אז זה הפשט. חזל דרשו, לא תעשו מכן, אמרתי לך לנתץ את מזבחותם, ולהשם אל תעשה ככה, אסור לשבור את המזבח, ואסור למחוק את שם השם, כן? מה שציוויתי אותך לעשות לגויים, אסור לך לעשות חס ושלום לקדוש ברוך הוא. אבל כמו שאמרתי, זה דרש. הביטוי פה שצריך להתעכב עליו, א', לא כתוב לנו ירושלים ולא כלום, זה נבחר בסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא העיר את עיני דוד, והנביא, נתן הנביא, גילה לו שזה נכון, אבל בתורה לא כתוב ירושלים. כי אם אל המקום אשר יבחר השם, כן, חושב, זה כאילו עלום, עד שאנחנו נגיע לארץ ישראל ובאמת נמצא את זה, זה עלום. כי אם אל המקום אשר יבחר אדוני אלוהיכם מכל שבטיכם לשום את שמו שם, לשכנות תדרשו ובאת שמה. תדרשו את בית המקדש, איך אומר פה התרגום? לבית שכינתי תטבעון ותיתון לתמן. אם תרצו את בית המקדש ותטבעו אותו, תרצו אותו, תדרשו אותו, אז תבוא שמה. ככה גם הרמב"ן אומר. אל תבוא לנביא ותגיד לו, איפה זה ירושלים? איפה זה בית המקדש? איפה זה ירושלים? לא יודע אם זה ירושלים. איפה בית המקדש? תתאמץ, תעמול, ואז הנביא יסכים איתך. ככה אומר הרמב"ן כאן. והוא אומר שככה דוד המלך עשה. הוא יתאמץ, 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 ואז נתן הנביא אמר לו שזה נכון. ומה תעשו שם בבית המקדש? ועבדתם שם עולותיכם וזבחיכם, עולה, זה עולה, זבחים זה שלמים, ואת מעשרותיכם, זה מעשר שני שצריך לעלות אותו לירושלים, ומעשר בהמה, ואת תרומת ידכם, רש"י פה אומר שזה ביקורים להביא לבית המקדש, הרמב"ן אומר שזה תרומה, שגם זה יש עניין שהכהן יוכל, למה רש"י אומר שתרומת ידכם זה ביקורים ולא תרומה כפשוטו? א', גם ביקורים נקראים תרומה, אבל למה הוא אומר את זה? כי לא מצאנו שתרומה צריך להביא אותה לבית המקדש, רק ביקורים. אבל הרמב"ן אומר שכהנים שבאים לבית המקדש, יש עניין שיביאו אותם את התרומה. ותרומת ידכם ונדריכם ונדבותיכם, כל מה שנדרתם ונדרתם, ובחורות בקרכם וצונכם, יש לכם בחורות, זה מצווה לכהנים. כהן מקבל את הבחור, הוא צריך להקריב אותו. הבשר הולך אליו, כן? חוץ מהאימורים. ואכלתם שם לפני אדוני אלוהיכם ושמחתם בכל משלח ידכם, אתם ובתיכם, אשר ברכך, אדוני אלוהיך, תשמח לפי הברכה. כשאדם יש לו הרבה, הרש"י אומר פה, לפי הברכה הווה. כשאדם יש לו הרבה נכסים והרבה רכוש, תביא הרבה צדקה, תביא הרבה קורבנות לבית המקדש. ולמה להביא את זה לבית המקדש? כי שם אתה יכול לשמוח בהשם. כשאתה מביא את זה לבית המקדש, אתה מודה לקדוש ברוך הוא על השפע שהוא נתן לך. לא תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה היום איש כל הישר בעיניו. כי לא הבאתם הדעת אל המנוחה ולנחלה אשר אדוני אלוהיך נותן לך. זאת אומרת, היום במדבר לא באתם אל המנוחה ולנחלה שזה בית המקדש. לכן אתם מתנהגים אחרת, אבל בארץ ישראל אל תעשון ככל אשר אנחנו עושים פה. פסוק קצת קשה. מה הכוונה? מה לא לעשות? מה לא לעשות בארץ שאנחנו עושים היום במדבר? אז הפשטנים ביותר אומרים, היום במדבר המשכן זז, נכון? כל פעם מקימים, מפרקים, הולכים, ואז כאילו יוצא שיש הרבה, נכון שתמיד מקריבים במשכן, זה לא כמו הגויים, תחת כל עץ רענן, זה תמיד במשכן, אבל המשכן זז, אז יוצא שמקריבים בהרבה מקומות. לא, כשיהיה בית המקדש, זהו. הוא לא זז, מקום אחד, ככה אומרים הכי פשטנים. יש כאלה אומרים שבמדבר הרי לא, הם לא היו מחויבים בקורבנות, בסדר? אם בן אדם רצה להביא נדר, נדבה, מצוין, אבל הם לא היו מחויבים. נסחים הם לא היו חייבים, והרבה קורבנות הם לא היו חייבים, לפי הרבה פרשנים, רק בארץ. אז זה מה שאומרים פה. אל תעשון, ככל שאנחנו עושים פה עם איש כל השאר בנף, שכל אחד מביא מתי שבא לו. רק אם הוא רוצה, נדר, נדבה. בואו נמשיך קצת. ועברתם את הירדן ושבתם בארץ אשר אדוני אלוהיכם מנחיל אתכם, והניח לכם מכל לבבכם מסביב וישבתם בטח, אחרי שתילחמו ויהיה לכם שקט. נכון, המשקדש נבנה מתי? בימי שלמה. אחרי שדוד, לדוד אמרו, נתן אבי אמר שהוא לא יכול לבנות בית המקדש, כי יש לו מלחמות, נכון? אחרי שיהיה שקט, והיה המקום אשר יבחר, שני, אנחנו בשני, והיה המקום אשר יבחר, אדוני אלוהיכם בו לשכן שמו שם, שם תביאו את כל אשר אנוכי מצוותכם, עולותיכם וזבחים מעשותיכם, תרומת ידכם וכל מיוחדיכם, אשר תדרו לאדוני.
זאת אומרת, אל תעשו מה שאנחנו עושים פה היום, שכל אחד עושה, מביא קורבנות מתי שבא לו. כשתגיעו לארץ ישראל ותקימו את בית המקדש, אז כל אחד חייב להביא. ושם תשמחו ותעשו חגים. כן, כמו שעוד שנייה נראה. בסדר? אז זה הפשטנים אומרים. אז אמרתי פה שתי פשטים. או אל תעשו מה שאנחנו עושים היום במשכן, שהוא זז. שם זה יהיה מקום אחד. או אל תעשו מה שאנחנו עושים היום, שכל אחד מביא רק מתי שהוא רוצה, ואין חובות. אפילו חטאות לא היו חייבים במדבר, לפי חלק מהפרשנים. כל אחד מביא מה שבא לו, מתי שבא לו. לא. כשאתם באים לארץ, אז כל ספר ויקרא הופך להיות מחייב. בסדר? ויש גם תרומות, יש מעשרות, מעשר שני, יש ביקורים, יש דברים שחייבים להביא, שבמדבר בכלל אין. בסדר? אז הכל הופך להיות חובה, ויש הרבה דברים שצריכים להביא לבית המקדש. אז זה פירוש שני. ופירוש אחרון שרש"י מביא כאן, נגיד אותו מהר, זה ממש דרש אבל. זה מדבר כאילו על במות. כשתיכנסו לארץ, לא יהיה משכן ולא יהיה בית מקדש. מה יהיה? זה באמצע, יהיה במות. בבמות מותר לכם להקריב כל עוד לא תקימו את בית המקדש, ובבמות, אל תעשו את מה שאנחנו עושים היום. שמקריבים שם את כל הקורבנות, גם הקורבנות המחויבים. שם בבמות אתם יכולים להקריב רק נידר ונידב. בסדר? זה כאילו לא בא להנגיד את המדבר לארץ ישראל, זה בא להנגיד את המדבר לתקופה שלפני בית המקדש. שלפני ש... זאת אומרת עוד פעם, זה לא בא להנגיד את המדבר, את המשכן מול המקדש, כמו שהסברתי קודם פשט, כמו שנראה פה בפסוקים, אלא זה בא להנגיד את המשכן לבמות. בסדר? זה לפי רש"י. טוב, נמשיך משני. והיה מקום שיבחרנו עליכם בו, לשכן שמו שם. שם תביאו. אז אומר פה רש"י שמותר לבנות את בית המקדש רק אחרי שמגיעים לארץ וכובשים אותה ומחלקים אותה וכל שבט מכיר את חלקו. מעניין, רש"י אומר, ואין זו אלא בימי דוד. זה לא... בימי דוד וכולי. כן, זה התחיל בימי דוד, אבל זה היה בימי שלמה. והיה המקום אשר יבחרנו עליכם בו לשכן שמו שם, זה המצווה לבנות את בית המקדש. שם תביאו את כל אשר אנוכי מצוותכם, עולותיכם וזבחיכם, מעשותיכם ותרומת ידכם, שזה ביקורים אמרנו, וכל מבחר נדריכם אשר תראו לאדוני. מה זה מבחר נדריכם? שאתם נודרים נדר, תביאו מן המובחר. ושמחתם לפני אדוני אלוהיכם, אתם ובניכם ובנותיכם ועבדיכם ועמותיכם והלוי אשר בשעריכם, כי אין לו חלק ונחלה אתכם. משם אליך, פן תעלה עולותיך בכל מקום אשר תראה. זה קצת מזכיר את הפשט שאמרנו שבמדבר הם היו מקריבים בהרבה מקומות, נכון? במשכן, אבל לא היה זז. פה לא. רש"י אומר פה הסתייגות שאליהו בהר הכרמל, אם יש מצווה מיוחדת על הנביא, אז אפשר להקריב בחוץ, אבל זה מיוחד. כי אם במקום אשר יבחרנו היה באחד שבטיך, שם תעלה עולותיך, מה זה באחד שבטיך? המקדש היה בחלקו של בנימין. ולמה קודם נאמר מכל שבטיכם, מקום שנתנו את הכסף, כל השבטים נתנו את הכסף לבנות בית המקדש. אבל הגיאוגרפית, זה היה בנו על חלקו של בנימין. שם תעלה עולותיך ושם תעשה כל אשר אנוכי מצווך. רק, עכשיו יש פה דבר מאוד מעניין, יש פה פרשה שחוזרת על עצמה עוד מעט, וכולם, כי ירחיב השם אלוקיך את גבולך. באופן פשוט, מדובר פה עכשיו על בשר תאווה. במדבר, כשהיה להם משכן, היה אסור להם כזה, לא היה מושג של בשר תאווה. אין דבר כזה לאכול בשר, סתם. מאדם רוצה בשר, מה הוא עושה? שלמים. מקדיש שלמים, מקריב את האימורים, נותן חזה ושוק לכהן, שמקריב לו את הקורבן, ואוכל את הבשר. בסדר? עם ישראל היה בדרגה שלא יכלו לאכול בשר חולי. אבל בארץ ישראל, התורה פה מציינת, זה הפשט. הפשט הפשוט אני אומר. עכשיו רש"י מסביר פה קצת אחרת. כן? גם רש"י מסביר את זה בכי ירחיב השם אלוקיך את גבולך בפרשייה הבאה. אבל פה הוא מסביר קצת אחרת. באופן פשוט, מדובר פה על אדם שרוצה בארץ ישראל לאכול בשר, יכול לאכול בשר. רק בארץ ישראל הותר להם בשר תאווה. כאילו אומרים, יש קורבנות, או שאתה חייב, או שאתה רוצה נדר, נדבה וכו', ויש בשר, בא לך לאכול בשר, רק תקיים את ההלכות, תשחט, תמלח, אל תאכל את הדם, בסדר? אז בוא נקרא את זה, רק בכל אהבת נפשך, מה זה כל אהבת נפשך? רעות נפשך, רצון נפשך, רק בכל רצון נפשך תסבח ואכלת בשר, כי רביקת אדוני לך שנה נתן לך, בכל שעריך, אתה מה ואתה רוח לנו, כצבי וחייל. כמו צבי ואייל שאין מהם קורבנות, ככה אתה יכול לאכול גם בהמות. אתה לא חייב להביא
קורבן לשלמים בשביל לאכול בשר כמו במדבר. בסדר? אתה יכול לאכול אותו התאמה והתאור, כמו צביבי אייל שאין מהם בכלל קורבנות. רק אדם לא תאכל, הוא על הארץ ישפכנו כמים. היה אפשר לחשוב שעכשיו מתירים הכל. רק מהקורבנות אסור לך לאכול את הדם כי זורקים אותו על המזבח. אבל עכשיו בארץ ישראל שמה? כן, במדבר לא היה להם בשר שהוא תאווה, שהוא לא מוקרב כקורבן. אז הם יכולים להגיד לעצמם מה? במדבר לא אכלנו את הדם כי זה היה מוקרב על המזבח. אבל פה, כמו שמותר לנו לאכול בשר בלי להקריב, אולי מותר גם לאכול את הדם. אז הוא אומר לך, לא, רק הדם לא תאכלו. על הארץ תשפכנו כמים. כן, אנחנו יודעים שרק חיה ועוף צריכים לחסות את דמם, נכון? אז לומדים מפה גם שבהמה שאתה אוכל, אתה לא צריך לחסות את דמה. על הארץ תשפכנו כמים. שלא תחשוב, אמרתי לך כמו צבי ואייל, שזה חיות, שצריך לחסות את דמם. התכוונתי, אתה יכול לאכול את זה בלי הקרבה, כמו צבי ואייל, אבל אסור לך את הדם. וגם על הארץ ישפכנו כמים, שהוא מכשיר לקבל תומה, זה אחד משבעת משקים, זה דם. כמו מים. לא תוכל לאכול בשריך מעשרת דגנך ותירושך ויצריך, ובחורות בקרך וצונך, וכל דרך אשר דוב ונבותיך תרומת ידיך. זאת אומרת, אתרתי לך בשר תאווה, אבל כל הקורבנות וכל הדברים שצריך להביא אותם לבית המקדש, עדיין צריך להביא לבית המקדש, כן? מעשרת דגנך, שזה מעשר שני, תירושך ויצריך, דגן תירוש ויצר, חייבים במעשר שני, בחורות בקרך וצונך, בחורות של הכהן. נדריך, נדבותיך, תרומת ידיך, שזה ביקורים. כי בלפני אדוני אליך תוכלנו במקום שבחר אלוהיך בו, אתה ובנך וביתך ובדיך ובמתך ועל אבי אשר בשעריך, ושמחת לפני אדוני אליך בכל משלח ידיך. אתה עדיין צריך להביא את כל הדברים האלה לבית המקדש. ישמר לך פתעזוב את הלוי כל ימיך על אדמתך. כשאתה מביא את כל הדברים לבית המקדש, תיתן ללוויים. אתה מביא מכל משלח ידיך שברכך השם אלוקיך, ואתה אומר תודה לריבונו של עולם. אל תשכח שלך יש נחלה, יש לך אדמה, יש לך, קיבלת נחלה, אבל הלוי לא מקבל נחלה, אז אל תשכח אותו כשאתה מגיע לבית המקדש. בסדר? את שבט לוי. עכשיו, דבר מרתק. עוד פעם, התורה ממשיכה לאותו דבר, כי ירחיב אדוני אלוהיך את גבולך, כאשר דיבר לך, ואמרת אוכלה בשר, כי תאווה נפשך לאכול בשר, בכל אהבת נפשך תאכל בשר, מותר לך בשר תאווה. מה זה הפרשה הזאת? לפני שנייה אמרנו את זה. נכון? רק בכל אהבת נפשך. אז רש"י אומר על הפרשייה, השנייה פה הוא אומר שזה בשר תאווה. מה שעכשיו התחלתי להקריא, כי ירחיב השם אלוקח את גבולך. ועל הפרשה הראשונה פה, רק בכל אהבת נפשך, אומר רש"י שפה מדובר על קודשים שהקדשת ונפל בהם מום, שאותם מותר לך לאכול, לפדות אותם, ואז לאכול אותם כמו בשר חולין. למה רש"י אמר את זה? כי היה לו קשה עם שתי הפרשיות. אבל מה הפשטנים פה אומרים? שזה המשך, זה לא שתי פרשיות. כי הרחיב השם לוקח את גבולך, זה לא פתיחה חדשה. למרות שיש פה קצת, יש פה פרשה סתומה, אבל יש פה פרשה. אבל אומרים הפשטנים, כי מתי יקרה שרק בכל אהבת נפשך תסבח ואכלת בשר? כי הרחיב השם לוקח את גבולך, כאשר דיבר לך. זה לא כמו במדבר שאפשר לאכול שלמים כל הזמן ולבוא למשכן כי הוא קרוב. השם הרחיב את גבולך, כאשר דיבר לך. ואמרת אוכל בשר כי תאווה נפשך לאכול בשר, בכל אהבת נפשך תאכל בשר. כי ירחק ממך המקום, אשר יבחר אדוני אליך לשום שמושם, וזבחת מבקרך ומצונך, אשר נתן אדוני אליך, כאשר ציוויתיך, תשחט אותו, כמו שציוויתיך, איפה ציוויתיך? אין בכל התורה הלכות שחיטה. אומרים חז"ל שהלכות שחיטה נרמזות פה, אבל זה היה באמת הלכה למשה מסיני. ואכלת בשעריך בכל אהבת נפשך, אך כאשר יאכל את הצבי ואת האייל, אותו דבר, כן, שאין מהם קורבן, גם פה אין קורבן ואין טומאה וטהרה, כן, תאכלנו, הטמא והטהור יחדיו יאכלנו, רק חזק. לבלתי אכול את אדם, כי אדם הוא הנפש, ולא תאכל הנפש עם הבשר. בסדר, אז פה רש"י מסכים שזה בשר תאווה, והפשטנים שאומרים שגם קודם זה בשר תאווה, אומרים שזה פשוט המשך של אותו עניין. כן, רש"י פה מזהיר, שאומרים לך לאכול את זה כמו הצבי והאייל, אז אמרנו שאת הצבי והאייל צריך לחסות את דמם, במה שאתה אוכל כבשר תאווה לא צריך לחסות את דמה. וגם עוד דבר אחד רש"י מזהיר פה, לא להתבלבל, חלב של צבי ואייל, שזה חיות, מותר לאכול אותו. אז אל תחשוב שבשר תאווה אתה יכול לאכול את החלב. בקיצור, כשאתה אוכל בשר תאווה מבהמה, לא הותר לא דם ולא חלב, וגם לא צריך לחסות את הדם. זה לא להתבלבל, זה לא דומה באמת לחיות, רק דימו את זה בקטע של אתה לא מקריב את זה. אתה יכול לאכול את זה כמו צבי ואייל, שמהם אף פעם לא בא קורבן, אין קורבן מצבי ואייל. טוב, רק חזק לבלתי אכול אדם. אומרים פה כל הפרשנים, כמה פעמים חוזרים בתורה על איסור אכילת
דם. אז יש פה בפרשנים, רש"י מביא, שנחלקו התנאים. רבי יהודה אומר, מזה שמזהירים את זה הרבה פעמים, כנראה שהם היו שטופים, זה היה משהו, היה איזה יצר הרע לאכול דם בזמנם. רואים את זה איפה? במלחמה של שאול ויונתן שם, נכון? שיונתן אכל, אז אכל שם עם מהדבש, שאבא שלו אמר לצוף וזה, ואז בערב הם אכלו בשר בלי להוציא את הדם. אז רבי יהודה אומר שהם באמת היו, היה להם יצר הרע לאכול דם, ולכן התורה כל כך מזהירה על זה. לעומתו, בן עזאי אומר שהם לא היו שטופים אחרי זה. אלא מה? כל דבר שהוא עבירה, יש לה דם יצר הרע עליו, גם אם הוא לא, גם אם זה מגעיל כמו דם. ואם צריך להזהיר על דם שהוא מגעיל כל כך הרבה פעמים לא לאכול, על אחת כמה וכמה שצריך להיזהר מאוד מאוד מהעבירות שהאדם נמשך אליהם. בסדר? זה המחלוקת כאן. הרמב"ן קושר את זה לעבודה זרה. הוא אומר שעובדי עבודה זרה היו עושים כל מיני דברים עם הדם, ואז היו אוכלים את זה, וככה גם הרמב"ם אומר במרואי נבוכים. ואז לכן צריך להזהיר אותם כל הזמן, לא, זה כמו היצר הרע שלהם להתקרב לגויים ולעבוד עבודה זרה, וזה גם מתאים מאוד לספר דברים. לא תאכלנו על הארץ תשפכנו כמים. רש"י פה אומר שיש פה עזרה לכל הסוגי דמים. יש דם הנפש שהוא יוצא ממש בשחיטה, יש דם התמצית שהוא יוצא אחר כך, ויש דם האיברים, בסדר? כל הדמים אסורים. יש פה עוד פשטנים שאומרים למה רק חזק לבלתי יכול את הדם, הם לא היו רצו לאכול דם, אבל אתה צריך להתחזק בזה, כי כל האיברים מלאים בדם, ובשביל להוציא את הדם מהבהמה צריך הרבה טרחה, נכון? כל ההלכות של הוצאת הדם, אז זה החזק. לא תאכלנו על הארץ תשפכנו כמים, לא תאכלנו למען יטב לך, תראו כמה פעמים עזרה, ולבניך אחריך כי תעשה ישר בעיני אדוני. גם כאן, תראו רש"י אומר איזה מתן שכרן של מצוות. אם על מצוות שאתה לא נמשך עליהם, זה המשך של בן עזאי, כן? אם מצוות שאדם לא נמשך עליהם, הוא זוכה בהם לשכר כזה גדול, למען יטב לך ולבניך אחריך, על אחת כמה וכמה, דבר שאתה כן רוצה לעשות אותו ואתה נמנע מלעשות אותו, שנקבל שכר גדול. רק קודשך, אשר יהיו לכאן דרך, תישא ובאת אל המקום אשר יבחר אדוני. מה זה הרק הזה? התרתי לך לאכול בשר תאווה איפה שאתה רוצה, אבל תזכור שאת הקודשים, את הנדרים, את הנדבות, את כל הקורבנות, אתה צריך לשאת ולבוא למקום אשר יבחר אדוני. ועשית עולותיך, הבשר והאדם, הנזבח אדוני אלוהיך. כן, אם אתה מקריב עולות, תביא אותם לבית המקדש, תעשה שם גם את הבשר וגם את הדם, ודם זבחיך, שימו לב איזה דיוק יפה. אם אתה מביא עולות, אז גם הבשר וגם הדם עולה על המזבח. לעומת זאת, דם זבחיך, זבחיך זה השלמים, אז דם זבחיך ישפך למזבח אדוני אליך, והבשר תאכל. בשלמים הדם הולך למזבח, ואת הבשר אנחנו אוכלים. שמור ושמת. את כל הדברים האלה אשר אנוכי מצווקה, למען יטב לך ולבניך אחריך עד עולם, כי תעשה הטוב והישר בעיני אדוני אלוהיך. אומרים חז"ל, הטוב זה לשמיים והישר זה לבריות. מעניין. כלפי שמיים צריך לעשות הטוב, וכלפי אדם צריך לעשות הישר. זה לא תמיד חופף. יש טוב כלפי שמיים, וזה לא ישר כלפי אדם, אז צריך לשנות. וההפך, בסדר? צריך להתחשב, למצוא חן בעיני אלוקים ואדם. זה שתי בחינות. בסוף זה בחינה אחת, אבל יש כאילו דברים שהם מאוד אמיתיים, אבל אף אחד לא יבין אותך, ותראה מוזר, וכולם יוציאו עולה חלק, אז אסור לעשות את זה, נכון? כי זה לא ישר בעיני הבריות. שלישי, כי אחרית אדוני אלוהיך את הגויים אשר אתה ושם על הרשתותם מפניך. מה זה כי? עוד פעם, כאשר, נכון? זה לא כי של סיבה. יש פה הרבה כי כאלה. ראינו הרבה מילה כי שמשמשת בכאשר. כי, כמו כי ירחיב השם אלוקיך את גבולך, נכון? וביטוי שחוזר על עצמו פה הרבה פעמים, גם מתחילת הפרשה ראינו. כי אחרית אדוני אלוהיך את הגויים אשר אתה ושם על הרשתותם מפניך והרשתה אותם וישבתה בארצם. בסדר, אתה הולך לרשת את ארץ ישראל. זה הנושא המרכזי של ספר דברים. ישמר לך פן תנקש אחריהם. אחרי ישמדה מפניך, אופן דרוש ללון למור. איך יעבדו הגויים האלה את עולם ועשה כן גם אני? אל תתחיל לברר איך הם עבדו בדיוק את הגויים שלהם ולהתחיל ללמוד את העבודות זרות שלהם ולעבוד. מה זה פן תנקש? אומר פה התרגום מלשון מוקש. דילמה תתקל, מוקש. רש"י חולק עליו נחרצות. אומר שתנקש פה זה מלשון נקישה, לקשקש, שאתה כאילו רודף אחריהם לראות איך הם עושים. ופן תדרוש לאלוהים לאמור איך
יעבדו הגויים את אלוהים וסכן גם אני. חזל למדו בעבודה זרה שיש לנו ככה ארבע עבודות, שלא משנה איזה עבודה זרה הזאת, אז הבן אדם חייב עליהם. בסדר? מיטה. זיבוח, אם אתה זובח להם קורבן, מקטר להם נסך, מקטר להם כתורת כאילו, זיבוח, כיתור, ניסוך, ניסוך יין או מים, והשתחוויה. ארבע העבודות האלה חייבים עליהם בכל עבודה זרה. אבל לכל עבודה זרה גם יש איזה משהו מיוחד, נכון? פאור, פוערים לו, מרקו לי, זורקים עליו אבנים. אז זה מה שכתוב כאן, אני חייב דו אליהם את אליהם, ועשה כן גם אני, שלכל עבודה זרה יש איזה משהו ספציפי שחייבים עליו. ארבע עבודות חייבים על כל העבודה זרה. ומשהו מיוחד, הראשי תיבות של ארבע עבודות זה זקנה. זקנה, זיבוח, כיתור, ניסוך, השתחוויה. בסדר? לא תעשה כן לאדוני אלוהיך, כי כל תועבת אדוני אשר שני עשו לאלוהים. תראו לאן זה מגיע אצל הגויים, כי גם את בניהם ואת בנותיהם ישרפו באש לאלוהיהם. זה מעניין, בהמשך הפרשה כתוב, בנים אתם להשם אלוקיכם, לא תתגודדו. הקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, לא רוצה שנהיה מכוערים, ויהיה לנו שריטות, ויהיה לנו כל מיני חבלות בגוף. והגויים חושבים שלעבוד את אלוהים זה להקריב את הבנים שלהם, לשרוף אותם. רש"י אומר פה, גם את בניהם ובנותיהם, אגם פה בא לרבות את אביהם ואמותיהם, הם היו מקריבים גם את האבא והאמא שלהם לאלוהים שלהם. את כל הדבר שאנחנו הולכים לצווה אתכם, אותו תשמרו לעשות, לא תוסף עליו ולא תגרע ממנו. אל תמציא לי המצאות, כמו עובדי עבודה זרה. כן? והפשט הפשוט של לא להוסיף ולא לגרוע, זה לעשות חמש ציציות, חמש תוטפות בתפילין וכו'. הרמב"ן אומר שזה גם לא להוסיף סתם דברים, כמו הפשט פה, שנראה. כי יקום בקרבך נביא וחולם חלום, ונתן אליך אות ומופת. ובא האות והמופת אשר דיבר אליך לאמור, נלכה אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם ונעבדם. עוד פרשייה שקשורה לעבודה זרה. משהו שחוזר לעצמו בכל ספר דברים. אז אם יבוא אליך נביא, או חולם חלום, הוא אומר, איך אתה יודע שאני נביא? תראה, אני מבטיח דברים וזה קורים, לא תש... וזה קורה. ואני אומר לך, לעבוד עבודה זרה. לא תשמע אל דברי הנביא ההוא, אל חולם החלום ההוא. כי מנסה אדוני אלוהיכם אתכם, לדעת האישכם אוהבים את אדוני אלוהיכם בכל לבבכם ובכל נפשכם. זה ניסיון. אל תיפלו בניסיון הזה. האותות שהוא נתן לכם הצליחו, כי השם מנסה אתכם. משה רבנו, גדול הנביאים, שעם ישראל ראה כולו במעמד הר סיני, איך השם הופך אותו לנביא, אומר לך שזה לא. אז זה לא. אות ומופת, אומר רש"י פה שאות זה בשמיים, ומופת זה בארץ. אחרי אדוני אלוהיכם תלכו, זאת אומרת, אל תעבדו עבודה זרה ותלכו אחרי הנביא הוא, אלא, מה כן תעשו? אחרי אדוני אלוהיכם תלכו, ואותו תיראו, ואת מצוותיו תשמור וקולו תשמור, ואותו תעבודו, ובו תדבקון. בקולו תשמעו זה לשמוע לנביאים, ואותו תעבודו זה בבית המקדש, ובו תדבקון. איך אפשר להידבק בקדוש ברוך הוא? איך? אומר פה רש"י, רש"י זה, ידבק בדרכיו, כמו לחסדים, כבור מתים, בקר חולים, כמו שעשה הקדוש ברוך הוא. אנשים אומרים, כל מיני המצאות, כל מיני קונצים, איך אני נדבק בהשם? הולכים לקבל כל מיני ברכות, כל מיני זה, נכון? כל מיני מיסטיקה, אנשים חפשים, כל מיני דברים, לא יודע מה. אומר לך, רש"י, אתה רוצה לדבק בהשם? לא צריך מיסטיקה. מה צריך? תסתכל, תקרא את התורה, תראה מה השם גומל חסדים, מבקר חולים, קובר מתים. תתעסק בגמילות חסד. וככה אתה נדבק בהשם. והנביא ההוא, לך לאיזה עמותת חסד. תתנדב בעמותת חסד. איך זה נשמע? אחד שולך, זה בן אדם טוב. נכון, וואי, איזה בן אדם מתנדב, איזה בן אדם חברתי, איזה בן אדם סוציאליסטי, לא יודע איך קוראים לו, נכון? גבר, הוא נדבק בהשם. אף אחד לא אומר שהוא הולך לעמותת חסד, אומר, אני הולך לדבק בהשם. אני בן אדם טוב, אני בן אדם חברתי. נכון? ככה זה נדבקים בהשם. והנביא ההוא, אתה זה מה שתעשה, אל תדבק בנביאים האלה ובשטויות שלהם, אלא תעשה חסד, תדבק בהשם וכו'. והנביא ההוא, או חולם החלום ההוא, יומת, כי דיבר שרה. הנביא שאמר שהוא מתנבא בשם השם ונתן לך אות ומופת, ואפילו שיתקיים עוד ומופת, ואמר לך לעבוד עבודה זרה, צריך להרוג אותו, כי דיבר שרה. מה זה שרה? סטיה. זה סטייה מהדרך, זה לא נכון. כי דיבר שרה לאדוני אלוהיכם, הוציא אתכם ארץ מצרים, והפודך מבית עבדים. כן? עצם זה שהשם פדה אותך, גם אם הוא לא יעשה לנו כלום אחר כך, הוא מחיה אותנו כל רגע, אבל גם אם רק זה, כבר היית צריך לעבוד אותו. להדיחך מן הדרך, הנביא הזה רוצה להדיח אותך מהדרך אשר ציווך אדוני אלוהיך ללכת בה,
וביערת רע מקרבך. זה על ידי זה שתהרוג את הנביא הזה. כי יסיתך אחיך בין אמך או בנך, אחיך זה מאביך אומר רש"י, בין אמך זה אחיך מאמך, או בנך או בתך, או אשת חיקך, או רעך אשר כנפשך. מעניין רש"י פה אומר שזה אביך. הפשט מה זה רעך אשר כנפשך? חבר. רעך מלשון רואה. אבא זה כמו רואה, נכון? שרואה את העדר שלו. לא משנה, אבל זה דוגמאות של התורה פה. זה לא צריך להיות אחיך או אבא שלך. דיבר רק כתוב בהווה, בדרך כלל מי מסית את הבן אדם? אנשים שקרובים אליו. חבר, קרוב משפחה. בסתר למור, גם זה דיבר רק כתוב בהווה. זה לא חייב להיות בסתר, אם זה בגלוי זה יותר חמור, לא יודע. בדרך כלל כאלה דברים עושים בסתר. נלכה ונעבדה אלוהים אחרים, אשר לא ידעת אתה ואבותיך. זה גנאי גדול. אפילו הגויים, לך תנסה לשכנע אותם לעזוב את המנהגים שלהם, אתה לא תצליח, אומר פה רש"י. אז אתה ככה עוזב את המנהגים של אבותיך? מאלוהי הימים אשר סביבותיכם, הקרובים אליך או החוקים ממך? כן? מהקרובים אתה יכול לדעת, הקרובים אתה רואה שלא עוזר להם כלום שהם עובדים את אלוהים שלהם, נכון? אז תדע שגם הרחוקים אין בהם שום עניין. מקצה הארץ ועד קצה הארץ. הפשט הוא כל הגויים בכל העולם. רש"י פה אומר, גם אלה שעובדים את כל מיני כוכבים ומזלות, מקצה הארץ ועד קצה הארץ. לא תובה לו, ולא תשמע אליו, ולא תחוסנך עליו, ולא תחמול ולא תחסה עליו. מי שמסית אותך לעבוד עבודה זרה. מה זה לא תובה, אומר רש"י? לא תאהב אותו. זה דרש קצת. הפשטנים אומרים לא תובה לו, לא תלך אחריו בלב. ולא תשמע לו במעשה. כלומר, אל תגיד בלב, וואלה, הוא צודק, הוא זה, כל הערעורים הלב, כן? תמיד החטא מתחיל מאיזה מין מחשבות ותחושות. לא תובה לו ולא תשמע אליו בפועל. ולא, עכשיו, אחרי זה, בסדר, אתה לא ולא ולא שומע אליו. אתה יכול להשתיק את זה, להגיד, טוב, בוא, אני לא עובד עבודה זרה, לא כלום לא שומע לך, אבל בוא נשתיק את זה, שלא ירגו אותו. לא! ולא תחוסנך עליו, ולא תחמול, ולא תחסה עליו. בסדר? אפילו, אז הפשט הוא שתביא אותו לבית דין. ואל תחסה את הפרשייה, אל תטטה את הפרשייה הזאת מתחת לשטיח. חז"ל אומרים שכל המצוות שיש לנו באנשים סתם ככה בית המשפט. ללמד עליו זכות, נכון? הדיינים צריכים ללמד זכות על אדם, אפילו שעשה עבירות חמורות. ואם הוא יוצא מבית דין חייב, מחזירים אותו לזכות ולא לחובה, ומלמדים עליו זכות וכולי. על המסית ומדיח לא מלמדים שום זכויות. יצא לחובה, לא מחזירים אותו לזכות. יש לך ללמד עליו זכות, שתוק. ממש... כי הרוג תארגנו. מה זה כי? אמרנו כי של קשה, כי של סיבה, עכשיו זה כי שלישי. אלא, לא תובה לו, ולא, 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 ולא תחוסנך עליו, ולא תחמול עליו, כי הרוג תארגנו. אלא, אל תעשה את זה, אלא, מה כן תעשה? הרוג תארגנו. ידך תהיה בו בראשונה. המסית, זה שהסיתו אותו, מצווה להרוג אותו. ויד כולם באחרונה, אם הוא לא יכול להרוג אותו, אז הורגים אותו כולם. הושכלתו באבנים ומת, כי ביקש להדיחך מעל אדוני אלוהיך, מוציאך מארץ מצרים בית עבדים. זאת אומרת, למה הורגים אותו? הוא עשה את הדבר הכי חמור שיכול להיות. וכל ישראל ישמעו ויראון, ויראון, ולא יוסיפו לעשות דבר הזה בקרבך. יש פה גם למען יראו ויראו, כמו שאומרים, נכון? בגלל שזה חטא כזה חמור. עכשיו, עוד חטא של עבודה זרה, זה היה עבודה זרה פרטי, שמישהו מסית אותך לעבוד עבודה זרה, חלילה. עכשיו עוברים לעבודה זרה כללית, כי תשמע באחת עריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך לשבת שם למור, יצאו אנשים בני בלי יעל, אומר פה תרגו בני רשיע, רשעים, שהורידו מעלם, פרקו מעליו, הוא לא של מקום. בלי יעל, בלי עול. הם אנשים בלי עול. וידיחו את יושבי רם למור, נלכה ונעבדה אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. פה זה כבר יותר חמור, זה כללי. ודרשת וחקרת ושאלת היטב. אנחנו יודעים שיש בתורה שבע דרישות ושבע חקירות. שבע בדיקות ושבע חקירות, מפה לומדים את זה. ודרשת וחקרת ושאלת היטב. צריך לברר טוב טוב, לפני שפוסקים דין, צריך לבדוק טוב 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 טוב. והנה אמת נכון הדבר, נעשתה תועבה הזאת בישראל, בקרבך. הקט הקט יושבי העיר ההיא לפי חרב. הקט הקט, לומדים חז"ל שאם אחד הנדונים למוות, אי אפשר להרוג אותו במיטה מסוימת, הורגים אותו במיטה אחרת, כן? כמו שראינו קודם, שזה שהסית אותו צריך להרוג, אבל אם הוא לא מצליח, שהרגו אותו אחרים. הקט הקט יושבי העיר ההיא לפי חרב. מעניין, עובד עבודה זרה פרטי הוא בסקילה. ועיר הנידחת היא בחרב, זה משהו יותר מלחמתי כזה. לכאורה חרב זה מיטה פחות חמורה מסקילה. ופה זה עבודה זרה יותר חמורה. אלא יש פה משהו מלחמתי. הורגים את כל העיר. וגם יש בה עוד חומרה ששורפים להם את הממון. אחרם אותה ואת כל אשר בה, תגמור אותה. אחרים אותה, אומר פה התרגום, גמר יתה.
ואת בהמתה לפי חרב, ואת כל שללה תקבוץ את תוך רחובה וסרתה ויש את העיר, ואת כל שללה כליל לאדוני אלוהיך, והייתה תל עולם לא תיבנה עוד, מזכיר את יריחו. תהפוך אותה לתל. תל זה עיר חורבות, נכון? תל, אומרים פה הפשטנים, שזה מלשון הר תלול. אחרי שתשרוף אותה וזה וזה, אתה מכסה אותה ככה באפר, וזה נהיה הר תלול. בסדר? זה התל. מה זה להשם אלוקיך? פסוק י' ז' פה. ואת כל שללה תקבוץ את הרחובה, שרתה בה יש תאיר, ואת כל שללה כליל, להשם אלוקיך. שכל הנקמה הזאת לא תהיה נקמה פרטית, שבא לך להתנקם בהם ולהתעצבן עליהם. אלא שזה יהיה נקמה לשם השם. זה כמו שכתוב על פנחס, שהוא קינה להשם. בסדר? זה לא איזה משהו, פגעו בכבוד שלי, פגעו בזה שלי, פגעו בבית כנסת שלי, כן? זה צריך להיות, ולכן קנאה זה דבר מאוד חמור. צריך להיות אנשים צדיקים שיודעים לעשות זה לשם שמיים. ולא ידבק בידך מאומה מנחם, אתה צריך לסוף את כל העיר הזאת, למען ישוב אדוני מחרון אפו, ונתן לך רחמים, וריחמך וירבך, כאשר יש בעל אבותיך. לא ידבק בידך מאומה מנחם, כן? כל דבר שקשור לעיר הזאת יכול אחרי זה להפוך אותך גם להדביק אותך, אני יודע מה, לתת זכר. רוצים שלא יהיה זכר לעיר הזאת. ונתן לך רחמים וריחמך. למה הוא צריך לתת לך רחמים? פשט. להרוג עיר שלמה בישראל של יהודים. זה לא דבר פשוט, זה הופך אותך לאכזרי. אז השם ייתן לך רחמים וריחמך. זה כמו שכתוב בחטא העגל, אחרי חטא העגל שם, נכון? כי איש להשם, באחיו. משה רבנו שם ככה מנחם אותם שהם הרגישו לא בסדר, שהם הרגו את האחים שלהם. אז גם כאן אותו דבר. מה זה וירבך? יוולדו עכשיו הרבה ילדים לעם ישראל כדי להשלים את העיר הזאת שהלכה כנראה. כאשר נשבע לאבותיך, כי תשמע בקול אדוני אלוהיך, זה יקרה כאשר תשמע בקול אדוני אלוהיך, לשמור את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום, לעשות הישר בעיני אדוני אלוהיך. רביעי, בנים אתם לאדוני אלוהיכם. ובגלל שאתם בנים והשם אוהב אתכם כל כך, לכן לא תתגודדו. להתגודד זה לעשות שריטה. בשביל מת, מצער על המת, לעשות שריטה בגוף, כמו שהגויים עושים. ולא תשימו כורחה בין עיניכם למת. זה כתוב בפרשת אמור, בספר ויקרא על הכהנים. ופה רואים שזה לא רק לכהנים, אלא לכל עם ישראל. ובאמת הפשטנים קצת נדחקים בזה, למה שם זה לכהנים ופה. יש כאלה שמסבירים שאולי, הפשט הוא שזה לכולם אותו דבר, אין הבדל בין כהנים לישראל. בסדר? זה ככה חזל. אבל אולי בדרך הפרשנות אפשר להגיד ששם רוצים להגיד שהם פסולים לעבודה, כמו הכהנים בעלי מומים. מי שעושה את זה הוא פסול לעבודה. אבל האיסור הוא לכל עם ישראל. אומר פה רש"י דבר יפה. מה זה בנים אתם לשקם אלוהיכם לא תתגודדו? לפי שאתם בניו של מקום ואתם רואים להיות נעים ולא גדודים ומקורחים. אתם לא צריכים להיות עם שריטות ותהיו יפים, אתם בנים של מקום. אז הרמב"ן שואל על רש"י, אם זה ככה, אז למה דווקא על מת לו? בכלל אל תהיו קריחים ואל תשרטו, לא רק על מת. אם אתה רוצה שיהיו יפים. אז הרמב"ן אומר שהסיבה היא בהמשך, לא בשביל שתהיו יפים כי אתם בנים של השם, אלא כי עם קדוש אתה לאדוני אלוהיך. ובך בחר אדוני להיות לו לעם סגולה מכל עמים שעל פני האדמה. מסבירים, על מה אתה מצטער? על מת? אתה עם קדוש להשם אלוקיך. כשהקדוש ברוך הוא מחליט, לא עלינו, לקחת נשמה למעלה, יש לזה סיבה. והוא בן של השם, הוא עובר להיות בן של השם, הוא עובר למעלה לשמיים אליו. אז מה אתה מצטער? אצל הגויים שיש להם רק את העולם הזה, אז ברור שמצטערים ובוכים. אבל אתה, בסדר, צריך לבכות ולהצטער, לא עלינו. אבל לא יותר מדי, כן? לא יותר מדי, כי בסוף זה... כי עם קדוש אתה, להשם אלוקיך. לא תאכל כל תועבה. עכשיו מדברים פה על מאכלות אסורות. יכול להיות שזה קשור פה לענייני הגויים ועבודה זרה וכו'. זה גם מוזכר בספר ויקרא בפרשת שמיני. לא תאכל כל תועבה, כל דבר שאני אסרתי לך. אומר פה התרגום כל דמרחק, כל מה שריחקתי לך. רש"י אומר פה, כל מה שתיעבתי לך. בסדר? זה לא באמת תועבה, אלא אני אסרתי לך, זה נהיה תועבה. אבל הרמב"ן אומר שזה באמת תועבה. הרמב"ן אומר שמאכלות אסורות גורמים פגם בנפש. פיזי. ולכן זה ממש תועבה. זאת הבמה אשר תאכלו שור, שיח סבים וסייזים, אייל וצבי ויחמור, ועכו, התרגום פה אומר שזה יעל, ועכו ודשעון ותאו וזמר, תאו זה שור הבר. כך אומר פה רש"י. וכל בהמה, בסדר, אז נתנו לנו דוגמאות של בהמות טהורות, אבל יש פה כלל, כי לא כולם מכירים את השמות האלה. וכל בהמה מפרסת פרסה, ושוסעת שסע שתי פרסות. אז ככה, מפרסת פרסה זה שהפרסה שלה סדוקה, מחולקת לשתיים, ושוסעת שסע שתי פרסות. לא רק שהיא מחולקת למטה הפרסה,
כאילו, דבר ראשון שיש להם פרסה ברגל, והיא מחולקת, אבל היא לא רק מחולקת למטה, אלא היא שוסעת שסע, החילוק הוא, הוא יוצר ממש חריץ, ומחלק את הרגל שלה לשניים, בסדר? כמו שאנחנו מכירים את הרגליים של הפרה. מה, וזה סימן אחד, שיש לה פרסה שסועה, וסימן שני, מעלת גרה בבהמה, אותה תאכלו. כל הבהמה שמעלת גרה, אותה תאכלו. חז"ל אומרים, בבהמה זה להתיר את השליל. אם שוחטים בהמה ומוצאים בפנים עובר חי, אז הוא מותר באכילה גם בלי שחיטה, מדאורייתא. דרבנן אומרים לשחוט, שלא יהיה התבלבלויות. אותה תאכלו זה מצוות עשה. אז מי שאוכל נבלה, מי שאוכל בהמה לא טהורה, הוא עובר גם על לא תעשה וגם על עשה של אותה תאכלו. אך את זה לא תאכלו ממעלה הגרה ומפרסי הפרסה שסועה. מי? את אלה שיש להם רק סימן אחד. מי יש לו רק סימן אחד? את הגמל ואת הארנבת ואת השפן, כי מעלה גרה עם הפרסה לא יפרסו טמאים לכם. וטמאים לכם פה הכוונה לא טומאה וטהרה, אלא טמאים לאכילה, אסורים באכילה. ואת החזיר כי מפריס פרסה ולא גרה, טמאו לכם. החזיר הוא זה שיש לו סימן טהרה אחד, אבל מהכיוון ההפוך, שהוא רק מפריס פרסה ולא מעלה גרה. מבשרם לא תאכלו, ובנבלתם לא תיגעו. כשזה נבלה וזה מת, לא תיגעו. גם נבלת בהמה טהורה אסור לגעת, וזה מטמא, נכון? אבל מה ההבדל? כשנבלת בהמה טמאה, אין לה טהרה. תמיד היא מטמאת שהיא מתה. לעומת בהמה טהורה, שאם היא מתה על ידי שחיטה, היא לא מטמאת. זה ההבדל. עכשיו, מה זה בנבלתם לא תיגעו? ממתי אני מצווה לא להיות טמא? תגיד לי, טמא אסור להיכנס לבית המקדש. שכוח. מה זה ונבלתם לא תיגעו? אומר פה רש"י, ברגל. כשכולם מצווים לעלות לבית המקדש, אל תיגע. אבל סתם ככה, ודאי שמותר להיות טמא. גם בתומת מת שהיא חמורה, הקדוש ברוך הוא מזהיר רק את הכהנים לא להיטמא. אז כל שכן בתומת נבלה. את זה תאכלו מכל אשר במים, כל אשר לא סנפיר וקסקסת, תאכלו, וכל אשר אין לו סנפיר וקסקסת, לא תאכלו, טמאו לכם. עוד פעם, טמא, זה אסור באכילה. כל ציפור טהורה, תאכלו. מעניין, בבהמה, מה אמרו? את הבהמות הטהורות, מה משמע? שיש יותר בהמות טמאות מאשר טהורות, לכן פירטו את הקצת, נכון? תמיד רוצים לפרט את הקצת. ובציפורים, יש יותר ציפורים טהורות, ולכן מפרטים את את העופות הטמאים. וזה אשר לא תאכלו מהם, הנשר והפרס והאוזנייה, והרעה. המילה רעה לא מופיעה בפרשת שמיני. אומרים חז"ל שבגלל זה חזרו פה על הפרשה להוסיף את הרעה. זה משהו שהתחדש כאן. אגב, בשסועה, חז"ל אומרים, חוץ מפרסה שסועה, שזה אחד מסימני הטהרה, חז"ל אומרים שהייתה בהמה כזאת, שהיו לה שתי שדראות, כמו איזה גמל כזה, והיא הייתה טהורה. וזה שני הדברים שהתחדשו פה בפרשת מאכלות אסורות, את השסועה בבהמות ואת הרעה בעופות. והרעה ואת האיה והדיה למינה, אומרים חז"ל שרעה ואיה ודיה זה אותו עוף, רק יש לו שמות שונים, אז רצו לאסור אותו בכל שמותיו. ואת כל עורב למינו, ואת בת העינה ואת התחמס ואת השחר ואת הנץ למינו, ואת הקוס ואת האנשו ואת הנשמת. והקעת ינשופה, התרגום מתרגם כפופה. זה קשור איפשהו לאיזה הטלף, קוף שנראה, אתם יש הטלפים כאלה שנראים כמו קוף, נכון? והקעת ואת הרחמה ואת השלח. שלח זה אוף ששולה דגים. התרגום פה אומר שלי נונה, כן, ששולה דגים. והחסידה והענפה למינה והדוחיפת והטלף. דוחיפת זה תרנגול הבר. נגר טורה אומר פה התרגום. וכל שרץ העוף טמאו לכם לא יאכלו. מה זה שרץ העוף? יש עופות שאסור לאכול אותם, ויש שרץ העוף. שרץ העוף זה הזבובים, יתושים, חרקים למיניהם שמתעופפים. כל עוף טהור תאכלו. גם כאן, כמו שאמרנו על בהמות, נכון? אותה תאכלו. אז גם כאן, מי שאוכל עוף טמא, הוא עובר על לא תעשה וגם על עשה של כל עוף טהור תאכלו. לא תאכלו כל נבלה. לגר אשר בשעריך, מה זה נבלה? גם אמרתי לך מה הבהמות הטמאות ומה העופות הטמאים, אבל גם בהמה, טהורה, אסור לאכול אותה אם היא נבלה, אם לא שחטת אותו כראוי, לא תאכלו כל נבלה, למי תיתן אותה? לגר אשר בשעריך, תתננה. איזה גר? לא גר צדק. פה מדובר על גר שהוא בא להתחבר עם עם ישראל, הוא לא עובד עבודה זרה, והוא מקיים שבע מצוות בני נוח, והוא עוזר לנו, רק הוא אוכל נבלות. אז לא, מותר לתת נבלה. לא תאכלו כל נבלה, לגר אשר בשעריך תתננה ואכלה, או מכור לנוכרי. כן, אז או לתת לגר במתנה, או למכור לנוכרי, כי עם קדוש אתה לנו אליך, לא תבשל גדי בחלב עמו. עוד איסור לאכול בשר בחלב. הפרשנים, הרמב״ם ועוד מסבירים שיש בזה מין סוג של רחמים כזה.
לקחת גדי ולבשל אותו בחלב שאמא שלו הייתה מורה לתת לו לאכול, זה אסור. האמת שזה לא רק דווקא בחלב אימו, נכון? זה בכל חלב, אבל זה העיקרון של זה, בסדר? ומעניין שרשי פה אומר שאוף חיה, זה לא דווקא גדי, אלא זה כל בהמה, וחיה משמע פה מרשי שהיא לא באיסור הזה. פרט לחיה ולעופות, שזה מדי רבנן אולי. בסדר? אפילו רבי יוסי הגלילי איתיר עופות. חמישי. עשר תעשר את כל דבועת זרעך, היוצא השדה שנה שנה. אז אומרים חז"ל שמדובר פה על מעשר שני, ואותו צריך לעלות לירושלים. אמרתי לכם שהפרשה הזאת כל כולה, או מרביתה, זה עניין ירושלים ובית המקדש, נכון? אז זה עוד פרשה שקשורה לזה. אגב, חז"ל אומרים עשר תעשר, עשר בשביל שתתעשר, עושים ככה איזשהו דרישה, משחק של המילים פה. עשר תעשר את כל דבועת זרעך, היוצא השדה שנה שנה, כל שנה צריך להפריש ממנה עליה, ולא משנה על חברתה. אי אפשר להפריש מתבואה של השנה הזאת על שנה שעברה. וחז"ל פה אומרים, אמרנו לפני, סיימנו את הפרשייה הקודמת, לא תבשל גדי בחלב אמו. כן, אז אם תעשר, אז יהיה לך טוב. אם חלילה לא, רמוז כאן שהקדוש ברוך הוא יבשל את התבואה לפני הזמן שלה, והיא תרכיב בשדה. עשר תעשר את כל דבר, זה אותו עניין של עשר כדי שתתעשר, וזה הצד השני של זה, חלילה. שאם לא מעשרים, אז חלילה מפסידים. עשר תעשר את כל דבועת זרעך, היוצא השדה שנה שנה, ואכלת לפני אדוני אלוהיך את מעשר השני הזה, תיקח לבית המקדש, במקום אשר יבחר לשכן שמו שם, מעשר דגנך, תירושך ויצריך. זה חוזר על עצמו הרבה פעמים, דגן, תירוש ויצר, נכון? תבועה זה דגן, תירוש זה הענבים, זה היין, ויצער זה השמן, עד כדי כך שיש פרשנים ראשונים שאומרים שדגן, תירוש ויצער זה הדברים היחידים שחייבים במעשרות, בתרומות ומעשרות מדאורייתא. ובחורות בקרחה וצונך, זה מצווה לכהן להביא אותם לבית המקדש, למען תלמד ליראת אדוני אליך כל הימים. תבוא לבית המקדש עם המעשר שני ועם הבחורות וכולי, למה? כי כשתאכל בירושלים את מעשר השני שלך, כן? אז תלמד ליראה את השם. איך תלמד ליראה את השם? אתה נמצא בירושלים עד שאתה אוכל את כל המעשר שני, שזה כמויות גדולות לפעמים, ואתה רואה שם את הכהנים שהם למדים תורה, ואת הלוויים, ואת כל הצדיקים שיש בבית המקדש וסביב ירושלים, אז אתה לומד ליראה את השם. וכי ירבה ממך הדרך, כי לא תוכל סתו, זה מזכיר את פרשת בשר תאווה, נכון? אם ירחיב, כי ירחיב השם אלוקיך את גבולך, אז גם כאן, אותו דבר, זה סביב אותו עניין. בית המקדש הוא רחוק. אתה צריך להביא מעשר שני בית המקדש, אז מה תעשה? איך תסחוב את כל הטון, או שתי טון, או לא יודע כמה, שיהיה לך ברכה, וצריך להביא מעשר שני לירושלים, וחירבה ממך הדרך, כי לא תוכל סתו, לא תוכל לסט את המעשר שני הזה, כי ירחק ממך מקום אשר יבחר אדוני אליך לשום שמו שם, כי יברכך אדוני אלוהיך, ויהיה הרבה תבואה. אם יברך אותך שם יהיה הרבה תבואה, ולא תוכל לסט את זה כל כך רחוק לירושלים, ונתת בכסף. זאת אומרת, בעצם פודים את המעשר שני על כסף. את הכסף אתה יכול לקחת לירושלים בלי שום בעיה, נכון? זה קל. ושם תקנה עם זה אוכל ותאכל את זה בקדושה ובטהרה כמו מעשר שני. ונתת בכסף, וצרת הכסף בידיך, לצור את הכסף. זה לשים אותו בצרור, לשמור אותו. והלכת למקום שיבחר אדוני אליך בו. כל הזמן זה אשר יבחר, אשר יבחר, שלא כתוב איפה. ונתת הכסף בכל אשר תאווה נפשך, בכל מה שתרצה. בבקר, בצון, ביין, זה דוגמאות, ובשכר, ובכל אשר תשתך נפשך. חז"ל אומרים פה שיש פה כלל ופרט וכלל. ונתת כסף בכל אשר תאווה נפשך זה כלל. בבקר, בצון, ביין ובשכר זה פרט. ובכל אשר תשתך נפשך זה עוד פעם כלל. אז כלל ופרט וכלל זה משהו שדומה לפרט, נכון? מה זה דומה לפרט? ולד ולדות הארץ, וראוי למאכל אדם. דבר שנולד מהארץ או מוליד, ודבר שצריך להיות ראוי למאכל אדם. ושמחת אתה וביתך. השמחה מוזכרת הרבה פעמים בבית המקדש. עבודת השם זה בשמחה. ובכללה כתוב לנו תחת אשר לא עבדת את שם אלוקיך בשמחה וטוב לבב, נכון? והלוי אשר בשעריך לא תעזבנו עוד פעם מלתת לו מעשר ראשון, אומרים חז"ל. כשאתה עולה לבית המקדש ואתה אוכל את המעשר שני שלך, אל תשכח להביא מעשר ראשון ללוי, כי אין לו חלק ונחלה עמך. אתה בא לירושלים עם המעשר שני שלך, יופי, תודה רבה, יש שם לוויים. הלוויים יוצאות להם העיניים, במרכאות. הם רואות אותך מביא את השתי טון מהתבועה היפה שלך, מהענבים, מהדגן, מה זה, הם אומרים, אלי, אין כלום. תביא לו מעשר ראשון. ואם אין לך מעשר ראשון, תביא לו מעשר עני, תדאג לו.
מקצה שלוש שנים תוציא את כל מעשר דבותך בשנה היא, ונחתה בשעריך, ובא לוי כי אין לו חלק ונחלה עמך, והגר והיתום והאלמנה אשר בשעריך, ואכלו וסבאו, למען אבחדנו עליך בכל מעשה עדך אשר תעשה. בשנה השלישית, לשנות השמיטה, תיתן את המעשרות שלך לעניים, הגר, היתום, האלמנה. מפה חזל למדו, בפשט, לפני שנדבר על ביור מעשרות, שזה דרש של חזל, פשט, שבשנה השלישית אין מעשר שני, ובמקומו יש מעשר אני. בסדר? בשנה השלישית והשישית, שזה עוד שלוש שנים אחרי השלוש שנים, יש מעשר אני. רש"י אומר פה, ויתלו מעשר שני, העניים לוקחים מעשר שני שהוא של אני של שנה זו. רש"י ממש אומר שהמעשר שני של השנה השלישית, הוא הופך להיות לעניים במקום לעצמך לאכול אותו בירושלים. בסדר? אז בשנה השלישית, אוכלים מעשר אני. זה הפשט. חזל למדו מפה על כל ביור מעשרות, שאם בן אדם הפריש תרומות ומעשרות, אבל שם אותו בצד, במחסן, זה בסדר, נכון? הוא שם תרומה בצד, וביקורים, ומעשר ראשון, ומעשר שני, אין בעיה. אבל כשמגיע השנה השלישית, אתה צריך כבר להוציא את זה לפועל, לתת את כל המעשרות לבעליהם. מעשר עני, ומעשר ראשון ללוי, ומעשר עני לעניים, ותרומה לכהנים, למרות שזה לא כתוב כאן. זהו, שישי. מקץ שבע שנים תעשה שמיטה. דיברנו על השנה השלישית לשנות השמיטה, עכשיו מדברים על השמיטה עצמה. מקץ שבע שנים תעשה שמיטה. הרמב"ן פה אומר שמקץ שבע שנים תעשה שמיטה, זה מדבר על שמיטת קרקע. וחוץ מזה, וזה דבר השמיטה, שמות כל בעל משה ידו אשר אשר בראו, חוץ מזה יש גם שמיטת כספים. פרשנים אחרים אומרים שפה מוזכר רק שמיטת כספים. מקץ שבע שנים תעשה שמיטה, מה זה השמיטה? וזה דבר השמיטה, שמות כל בעל משה ידו. טוב, אז פה מדברים על שמיטת כספים, נכון? שמות כל בעל, כל אדם, משה ידו, אשר ישה בראו, ישה בראו זה מלווה. שהוא כאילו נושה, כן, הוא נושה במישהו. לא יגוס את רעהו ואת אחיו, כי קרא שמיטה לאדוני. אסור לו לטבוע, לא יגוס, אומר התרגום, לא יטבע. אסור לו לטבוע אחרי שנת השמיטה את החובות שלו. חז"ל אומרים שהשמיטה משמטת מתי? מקץ, בסופה. האבן עזרא אומר שזה בתחילתה. הוא אומר, הראיה משבת. שבת מתי נהיה? אחרי שבעה ימים נהיה שבת? או מיד כשנכנס היום השביעי נהיה שבת. אז הוא אומר אותו דבר. את הנוכרי תיגוס, מהנוכרי אין מצוות שמיטת כספים, אתה יכול לקחת ממנו, ואשר אליך את אחיך, תשמט ידיך. לעומת הנוכרי, שאתה נוגס אותו, את אחיך, תשמט ידיך. אפס, כי לא יהיה בך אביון, אם אתה תקיים את המצוות ותשמור אותם, אז לא יהיה בך אביון, ואז בכלל לא תצטרך להלוות. אפס זה כמו ברם, אבל, כאילו, אני אומר לך מה לעשות עם עם ההלוואות שלך, אבל תדע לך שאם תקיים את כל התורה, לא יהיה בך בכלל אביונים. למרות שעוד שנייה אומרים, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ. הפרשנים אומרים, כאן בזמן שעושים רצון השם מקום, כאן בזמן שלא עושים רצון השם מקום. כאילו, נעים פה בתורה בין ברכה במצב אוטופי כזה, שתדע לך שיכול להיות מצב בבית ישראל שאין אביונים, אבל בפועל הקדוש ברוך הוא יודע שיש אביונים. כי עם ישראל, לצערנו, לא תמיד זוכה לעשות רצונו של מקום. רק אם שמות ישמע בכל נעל לך, ישמעו לעשות כל המצווה הזאת, אשר אנחנו מצווך היום. כי אדנו עליך ברכה כאשר דיבר לך, ואבטתה גויים רבים, ואתה לא תעבוד. אבטתה זה תלווה. אתה תלווה, לא תצטרך בכלל את השמיטה הזאת למחוק את החובות של האחים שלך ולהלוות רק לנוכרי. אתה תלווה רק לנוכרי. ואבטתה גויים רבים, ואתה לא תעבוד, ומשלת בגויים רבים, ובכלל לא ימשלו. כן? אתה תלווה לגויים רבים, ולא שתלווה להם ותלווה ממישהו אחר. יש כאלה מלווים, כאילו מגלגלים גמחים, נכון? לוקחים ממישהו, מחזירים ממישהו, לוקחים. לא, ואבטתה גויים רבים, ואתה לא תעבוד, ומשלת בגויים רבים, וכך לא ימשלו. בסדר, אז פה זה מין ברכה כזאת, אפס כי לא יהיה בך אביון, וזה. עכשיו התורה חוזרת למציאות, כי יהיה בך אביון, מאחד אחיך, עוד מעט זה יותר חריף, כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, זה דרגה. אבל פה אתה אומר, כי יהיה בך אם יקרה, מקרה, כי יהיה בך אביון מאחד אחיך, באחד שאחיך, בארציך אשר אדוני אלוהיך נותן לך, לא תאמץ את לבבך, ולא תקפוץ את ידך מאחיך אביון. כן, אז אל תאמץ את הלב, לא לתת, כאילו, יש כאלה מתלבטים, לתת, לא לתת, יש כאלה אומרים, אני נותן, אבל אחרי זה שהם באים לתת, הם חוזרים בהם, אז גם לא תקפוץ את ידך, לקפוץ את ידך זה לסגור את היד. יש כאלה אומרים, לא תאמץ את לבבך, אבן עזרא פה אומר דבר נפלא, לא תאמץ את לבבך מלדבר אליו דברים יפים, אחרי זה ולא תקפוץ את ידך. לא תקפוץ את ידך זה לתת לו, כאילו, נכון? ולא תאמץ את לבבך, זה יש כאלה נותנים, אבל נותנים בעין רעה. לא תאמץ את לבבך, אבל בלב אתה נותן, אבל בלב אתה אומר, מה הוא לא עובד, לא זה, לא פה, לא שם, אתה רע אליו כאילו, אתה מקפיד עליו,
לא, גם אל תקפיד עליו. אל תאמץ את לבבך מלדבר עליו דברים טובים, אומר רבי בן עזרא. ולא תקפוץ אתך מאחיך האביון. אלא, כי, הנה פה כי זה אלא. יש כי של קשה, יש כי של סיבה ויש כי של אלא. לא תאמץ את לבבך ולא תקפוץ אתך מאחיך האביון. כי פתוח תפתח את ידך, אל תעשה את זה, אלא כי פתוח תפתח את ידך לו. ועווה תעוויתנו, תלווה לו. זאת אומרת, אז ככה, פתוח תפתח את ידך לו לתת לו צדקה, ואם הוא לא רוצה צדקה, יש כאלה שלא רוצים צדקה. אז תיתן לו בהלוואה, ועווה תעוויתן לו, ועווה תעוויתנו די מחסורו אשר יחסר לו. פה זה דבר מדהים, חז"ל בכתובות אומרים שמצד אחד, אתה צריך לתת לו רק די מחסורו, ולא להעשיר אותו. כן, לתת לו, לא בשביל להתחיל עכשיו לחיות חיי פאר. די מחסורו ולא להעשיר אותו, אבל אשר יחסר לו. זה משהו מאוד מאוד סובייקטיבי, כן? אשר יחסר לו, אם זה אדם עשיר שהיה רגיל לרמת חיים גבוהה, צריך לתת לו. אפילו אומרים חז"ל, סוס לרכוב עליו ועבד לרוץ לפניו. לפני שנייה אומרים לא להעשיר אותו. ואחרי זה אומרים אפילו סוס. זאת אומרת, לא להעשיר אותו יותר מהרגלו שהוא היה רגיל קודם. אבל מה שהוא היה רגיל, אדם שרגיל למשהו, אז בשבילו זה עינוי לא לקבל את מה שהוא רגיל. אפילו, חז"ל פה אומרים, אפילו לחתן לו אישה צריך. לדאוג לכל הצרכים של החתונה וכו'. ישמר לך פן יהיה דבר עם לבבך בלי הלמור, קרבה שנת השבע, שנת השמיטה, וראה אינך באחיך האביון ולא תיתן לו, וקרא לך לאדוני והיה בך חטא. תיזהר לא לבוא להגיד בגלל המצווה הזאת, שוואי, הנה עוד שנייה שנת שמיטה, איך אני אלווה לו? אחרי זה ימחק לי החוב. לא, תלווה לו ושימחק החוב. זאת דרישה מאוד גבוהה של התורה. הלל תיקן פרוסבול אחר כך, אבל לפי התורה, היא לא אומרת לך, אל תפחד, תלווה לו והחוב לא ימחק. לא, תלווה לו והחוב ימחק. נתון תיתן לו, ולא יראה לבבך, נתון תיתן לו אפילו הרבה פעמים, אומרים חז"ל. ולא יראה לבבך בתיתך לו, כי בגלל, נתון תיתן לו, אומרים חז"ל, בלי פרסום, תיתן לו בלי שאף אחד יודע. ולא יראה לבבך בתיתך לו, כי בגלל הדבר הזה יברכך, מה אתה מפחד על הכסף שימחק? כי בגלל הדבר הזה יברכך אדוני עליך בכל מעשיך ובכל משלח ידיך. אנחנו אומרים את זה ככה, זה קל להגיד, זה ניסיון מאוד גדול. כי לא יחדל אביון מקרב הארץ, אמרנו שפה שלא עושים רצונו של מקום. על כן אנוכי מצווך לאמור, פתוח תפתח את ידך לאחיך, לענייך ולאביונך בארצך. לענייך פה זה לא עם שני יהודים, זה עם יהוד אחת, אומר פה רשי, שזה אני אחד. כמו לחברך, כן? ענייך זה, אם זה שני יהודים, זה היה עניים ברבים. ולאביונך בארצך. אומרים חז"ל שקודם כל יש את אביוני עירך, אביוני משפחתך, עניי עירך קודמים, מה שנקרא. כי אם אחר לך, אחיך העברי או העברי או העברייה, יש פה עכשיו פרשת עבדים שהיא חוזרת על עצמה מאיזה ספר, שמות, פרשת משפטים. כי אם אחר לך, מדובר על אחד שמחרו בית דין בגניבתו. אם אחר זה אחרים מוכרים, נכון? לא נמכר ברצונו. אחיך העברי או העברייה, העברייה לא נמכרת, אלא היא אבא שלה מוכר אותה. ועבדך שש שנים ובשנה השביעית תשלחנו חופשי מעמך. מעניין. כמו שיש שנת שמיטה, שם היא כללית לכולם, זה באותה שנה. אז יש גם שנת שמיטה פרטית. פה זה לא בשנה אחת כל העבדים יוצאים. כל אחד לפי השנים שלו, נכון? זה גם דומה קצת לאבן עזרא, שהשנה משמטת מתחילתה, גם פה אחרי שש שנים הוא יוצא, הוא לא בסוף השנה השביעית. נכון? ועבדך שש שנים ובשנה השביעית תשלחנו חופשי מעמך. זה עד כאן לא חידוש. זה גם כתוב בפרשת משפטים. עכשיו זה החידוש. וכי תשלחנו חופשי מעמך, לא תשלחנו רקם, הענק תעניק לו. אומר פה התרגום, הפרשה תפריש לי. תת לו פנסיה. זה הפנסיה המקראית הקדומה. זה כשהעולם כולו היה מעבד את העבדים לעולם ועד ומתעלל בהם, תראו איך עם ישראל מתנהג. הענק תעניק לו מצונך ומגרנך ומעקבך, אשר ברכך אדוני אלוהיך תיתן לו. לפי הברכה, תיתן, אם היה לך הרבה שפע, תיתן הרבה. וזכרת כי עבד היית בארץ מצרים. אז קודם כל היית עבד, תזכור את המצב הזה. ובית, השם גם נתן לך שם, נכון? לקחנו ביזה ממצרים ומהים, והבדך אדוני אלוהיך, על כן אנוכי מצווך את הדבר הזה היום. והיה כי אומר אליך לא יצא ממך, כי אהבך ואת ביתך, כי טוב לא עמך. טוב, אז זה פרשת נרצה. אז רק נגיד שהפרשה הזאת התחדשה בשביל שני דברים. א', למדו מפה שעמה העברייה מוקשת לעבד עברי, והיא גם יוצאת בשש שנים. בסדר? חוץ מסימנים שהיא יוצאת בהם, מסימני בגרות או חתונה, היא גם יוצאת בשש שנים, אם זה יקדים. וחוץ מזה גם מעניקים לה. עכשיו פרשת נרצה. ולקחת את המרצע ונתת באוזנו ודלת, והיה לך עבד עולם. אומרים חז"ל עולם, זה עולמו של יובל, זה עד היובל. ואף לעמתך תעשה כן, אומרים חז"ל זועקים שעמה העברייה לא נרצעת. אין דבר כזה.
היא צריכה להתחתן, היא צריכה להקים בית בישראל. היא לא נרצעת. גם עבד עברי לא אוהבים שהוא נרצע, אבל הוא נרצע. אז מה זה ואף להמתך תעשה כן לגבי הענקה, שתעניק לה? שכשהיא יוצאת אחרי 6 שנים, אתה מעניק לה פנסיה. לא יקשה בעיניך בשלחך אותו חופשי מאימך, כי משנה שכר שכיר עבדך 6 שנים, וברכה אדוני אלוהיך בכל אשר תעשה. פה רש"י אומר, האמת שרש"י לא מתייחס לזה, אבל יש כאלה אומרים שלא יקשה לך לתת לו את ההענקה הזאת. הוא עבד אותך כל כך קשה וזה, אז תיתן לו, אל תהיה בונקר. תיתן לו. הוא עבד אותך משנה שכר שכיר, פי 2. נכון, משנה תורה זה... אז הוא עבד אותך משנה שכר שכיר. חז"ל אומרים ששכיר עובד ביום ועובד גם בלילה. מה עובד בלילה? שהוא מוליד ולדות מהשפחה הכנענית והוולדות לאדון. בסדר, אז זה על דרך הדרש לגמרי. אבל בפשט, עבד עברי נמצא איתך 24/7. אז הוא עובד איתך פי 2, אז תעניק לו. כן, שביעי. כל הבכור אשר ולד בקרב רצונך זכר תקדיש לאדוני אלוהיך. מה זה תקדיש? במקום אחר אומר פה רש"י כתוב לא תקדיש. אז רש"י אומר שיש מצווה, לא תקדיש, הכוונה שאתה לא צריך להקדיש אותו מעצמך, הוא קדוש מבטן, גם אם לא תקדיש. אבל פה אומרים תקדיש למצווה. יש עניין להגיד זה קדוש לבכורה. אז כל הבכור אשר ולד בקרב רצונך זכר תקדיש לאדוני אלוהיך, לא תעבוד בבכור שורך ולא תגוז בכור צונך. כן, בבכור צריך להביא אותו לכהן, והוא מקדיש אותו, ועד שאתה מביא אותו אסור לעבוד איתו ואסור לגוז אותו. לא תעבוד בבכור שורך, כי אם השברים בדרך כלל עובדים, אז הוא מכלל לא לעבוד, ואת הצון גוזזים, אז אל תגוז. אבל גם הפוך זה אסור. אסור גם לצון לגזוז את הבקר ולעבוד עם הצון. לפני אדוני אליך תאכלנו שנה בשנה, הכהן, מה זה שנה בשנה? יש מצווה לאכלו תוך שנתו. גם אחרי זה צריך להקריב אותו. אבל יש מצווה לכתחילה לאכול אותו בתוך שנה הראשונה. במקום שפחה אדוני אתה וביתך, וכי יבוא מום, פיסח או עיוור, כל מום רע, מום קבוע. אומרים פה חז"ל שיש פה כלל ופרט וכלל גם. כי יבוא מום, כלל, פיסח או עיוור, פרט, כל מום רע, כלל. אז מה לומדים מהכלל ופרט הזה? שצריך להיות מום גלוי, וגם מום שהוא לא חוזר, הוא לא מתרפא. לא איזה שריטה כזאת שחוזרת. לא תסבכנו אדוני אלוהיך. אז בחור שהוא בעל מום, נותנים אותו לכהן, כי הוא עדיין קדוש, אבל הוא לא מקריב אותו, אלא מה? הוא יכול לאכול אותו, אבל זה ממון של הכהן. בשעריך תאכלנו, אתה מבטור יחדיו, קצבי וחייל, כמו שאמרנו קודם על בשר תאווה. רק את דמו לא תאכל, על הארץ תשפכנו כמיים, בדיוק כמו שאמרנו על בשר תאווה. אל תחשוב שבגלל שהתרתי לך אותו, הוא היה קדוש והתרתי אותו, אז הכל כבר מותר, גם הדם, גם הזה. לא, רק מותר באכילה לכהן, אבל עדיין אסור לאכול את הדם שלו. שמור את חודש האביב ועשית פסח לאדוני אלוהיך. הפשטנים אומרים, תשמור את חודש האביב לעשות בו פסח. חז"ל אומרים, תשמור את חודש האביב שהוא יצא בזמן של פסח. בעצם לעבר שנה. כי בחודש האביב יוציא אתך אדוני אלוהיך ממצרים לילה. אומרים חז"ל שבני ישראל יצאו ביום, אבל פרעה זרק אותם בלילה, זה נקרא שהם יצאו כאילו בלילה. קיבלו רשות בלילה. וזבחת פסח לאדוני אלוהיך צאן ובקר, זה פסוק מאוד קשה. כי לא מקריבים בקר לפסח, מקריבים רק צון, או עז או כבש, אבל בקר לא. אז אומר פה כבר התרגום, שימו לב, ותיקוס פסח קדם אדוני אלוהיך מן בני ענה, וניחסת קודשיה מן תורי. זאת אומרת, הוא אומר, תקריב פסח מהצון, וקורבן שלמים תקריב מהבקר. איזה שלמים זה? שלמי חגיגה. יחד עם הפסח, ביהודה לדיום קריבים חגיגה, כדי לאכול את הפסח על הסובה. בסדר? אז... במקום השפחה אדוני לשכן שמו שם, לא תאכל עליו חמץ 7 ימים, על מי? על הקורבן הזה. כבר כשמקריבים את קורבן פסח אסור שיהיה חמץ. 7 ימים תאכל עליו מצות לחם עוני, כי בחיפזון יצאת ממצרים, חיפזון של מצרים, אומר הרש"י פה, הם היו בחיפזון, אנחנו היינו בנחת. למען תזכור את המצחה מארצים כל ימיך, ולא יראה לך שיעור בכל גבוליך 7 ימים, ולא ילין מן הבשר אשר תסבח בערב ביום ראשון לבוקר. מה זה לא ילין מן הבשר אשר נסבר בערב ביום ראשון לבוקר? אז הפשט הפשוט הוא שקורבן פסח אסור שהוא יישאר עד הבוקר. אפשר לאכול אותו כל הלילה, מחלוקת אם מחצה אותו עד הבוקר, אבל בטוח שבבוקר הוא כבר נהיה נותר. ולמה זה נאמר פה? זה כבר נאמר בפרשת בו, בספר שמות. שם זה נאמר על פסח מצרים, פה זה נאמר על פסח דורות.
יש כאלה אומרים שזה הבוקר השני, ונדבר פה על החגיגה, שמותר לאכול אותה בשני ימים ולילה. לא ניכנס. לא תוכל לסבוך את הפסח באחד שעריך, אשר אדוני אלוהיך נותן לך. זאת אומרת, את הפסח אסור להקריב בכל מקום בארץ, זה לא בשר תאווה, רק בבית המקדש. אמרתי לכם, כל הפרשה הזאת מתחברת למקום אשר יבחר השם. לעשות הכל שם. כי אם על מקום שיבחר אדוני אלוהיך לשכן שמו שם, שם תסבך את הפסח בערב, כבוא השמש, מועצת אתך ממצרים. יש פה שלוש זמנים. בערב, כבוא השמש, מועצת אתך ממצרים. אז בערב, זה משש שעות ומחצה, אתה שוחט. כבוא השמש, זה בלילה, אתה אוכל. ומועצת אתך ממצרים, שזה בבוקר, אתה כבר שורף, זה נותר. ובישלת ואכלת במקום, בישלת פה זה צליה. זה לא בישול, אסור לבשל אותו במים. בישלת ואכלת במקום שיבחר אדוני אלוהיך, בוא, פנית בבוקר, והלכת לאוהליך. מה זה? אז הפשטנים אומרים פה, אל תחשוב שאתה צריך להישאר כל הפסח בירושלים. רק צריך להקריף כאן הפסח, אתה יכול ללכת. אבל חזל למדו מפה שזקוק, אי אפשר ללכת במוצאי חג ראשון הביתה, צריך ללון. בסדר? אדם היה צריך ללון בירושלים. ששת ימים תאכל מצות, וביום השביעי עצרת לנו אליך, לא תעשה מלאכה. מה זה ששת ימים תאכל מצות? יש לנו שבעה ימים לפסח. נכון, פסוק קשה. אז יש כאלה אומרים, ששת ימים תאכל מצות מהחדש. מתי מותר לאכול חדש? מהנפת העומר. מתי זה הנפת העומר? תזיין בניסן. אז אם אתה רוצה לאכול מצות מהחדש, יש לך שישה ימים לאכול מצות, כולל היום השביעי של, שביעי של פסח, אבל זה שישה לא מתחילת פסח, אלא מתזיין בניסן. אבל פירוש אחר בחזל אומר שזה באמת ששת ימים תאכל מצות, ולא ביום השביעי. ששת ימים אתה חייב לאכול מצות ביום השביעי, לא. וכל דבר שיצא מן הכלל, ללמד, ואז יוצא שחייבים לאכול רק מצות בלילה הראשון. זאת אומרת, אסור לך לאכול חמץ שבעה ימים. אבל אתה חייב לאכול מצה רק בלילה הראשון, שאר הימים אסור לך לאכול חמץ, אבל אתה לא חייב לאכול מצה. מה זה עצרת להשם אלוקיך ביום השביעי? זה חג, שביעי של פסח, וזה עצרת, או עצרת, אתה עצור ממלאכה, איסור לעשות מלאכה, או עצרת, הכוונה, כמו שהתרגום פה אומר, כנש, כינוש, זה להתכנס ולעשות יום שמח, יום חג, באכילה, בשתייה. שבעה שבועות תספור לך מאכל חרמש בקמה, זה קצירת העומר, תחל לספור שבעה שבועות, ועשית חג שבועות לאדוני אלוהיך, מסת נדבת ידך אשר תיתן. בחג שבועות, תביא קורבנות, תביא דברים, מסת, די. התרגום פה אומר די, כדי נדבת ידך, זאת אומרת, לפי הברכה, תביא קורבנות, זה דבר שחוזר על עצמו הרבה פעמים, ושמחת לפני אדוני אלוהיך, אתה ובנך וביתך, ועבדך ובאמתך, והלוי אשר בשעריך, והגר והיתום והאלמנה אשר בקרך, במקום אשר יבחר אדוני אלוהיך, לא לשכוח את העניים. וזכרת כי עבד היית במצרים, ועל כן פדיתיך ממצרים לעשות את כל הדברים האלה, ושמעת ועשית את החוקים האלה. אני רק אגיד משהו, לא חוזרים פה על כל החגים, שימו לב. על מה חוזרים פה? רק על שלושת הרגלים. למה? כי כל העניין של הפרשה הזאת מדבר על ירושלים. ובשלושת הרגלים חייבים לעלות לירושלים. מה שאין כן בראש שנה, ביום כיפור, לא חייבים לעלות לירושלים. העניין פה של הפרשה זה במקום אשר יבחר השם. מפתיר. חג הסוכות עשה לך שבעת ימים באוספך מגרניך ומעקבך. אז או זה בזמן אסיפה, כשאוספים את התבואה מהשדה אחרי שהתייבשה, שזה בתשרי, או תעשה את הסוכות, את הסכך מהפסולת של הגורן והיקב, ושמחת בחגיך, אתה ובנך וביתך ועבדך ועמתך והלוי והגר והטוב על מה שם בשחר. שבעת ימים תחוג לנו אליך במקום שיבחר אדוני, כי יברך אדוני אליך בכל תבואתך ובכל מעשי ידיך, והיית אך שמח. זה מין הבטחה כזאת, זה לא מצווה. אם תעשה את זה, אתה תהיה כל הזמן שמח, יהיה לך ברכה ואתה תהיה שמח. חזל למדו מפה עוד שמחה, לרבות שגם שמיני של סוכות, שזה בעצם שמיני עצרת, צריך לסמוך בו. וזה לא רק הבטחה, אלא זה מצווה. שלוש פעמים שנה, הנה, זה הסיכום של שלושת הרגלים, וזה הסיבה שזה הובא פה. שלוש פעמים שנה יראה כל זכוי את פני אדוני אלוהיך במקום אשר יבחר בחג המצות, ובחג השבועות ובחג הסוכות. ולא יראה את פני אדוני ריקם, כשאתה מגיע לבית המקדש, אתה צריך להביא עולות ראייה, ושלמי שמחה, ושלמי חגיגה. איש כמתנת ידו, כברכת אדוני אלוהיך אשר נתן לך. גם דבר שחוזר על עצמו, כשאתה מביא לבית המקדש, אתה צריך להביא לפי הברכה שיש לך, גם בתרומות ומעשרות ובקורבנות, להביא לפי הברכה שהקדוש ברוך הוא נתן לך. שנזכה בעזרת השם גם לבית המקדש וגם לברכת שמיים, והיינו אך שמח. יישר כוח.